שלום לכולם, אני שמחה לפגוש אתכם. הנושא של הסרטון הזה הוא פירמידת הביומסה. בהתחלה אנחנו נעשה חזרה קצרה על שרשרת המזון ומארג המזון. נדון אחר כך במה היא פירמידת הביומסה, ובסוף מדוע מתקבלת צורת פירמידה. קחו כמה רגעים לחשוב על הקשר בין התמונה לבין התרשים. נכון, הקשר הוא יחסי טריפה. הדוב טרף כרגע דג שאותו הוא יאכל, ומשמאל אנחנו רואים תרשים של שתי שרשראות מזון, שכל אחת מהן מציגה את יחסי הטריפה, אחת ביבשה והשנייה בים. כמו שאנחנו רואים, בבסיס שרשרת המזון יש לנו את היצרנים. היצרנים מטמיעים חומרים אנאורגניים לחומרים אורגניים שהופכים להיות חלק מגופם. בהמשך, היצרנים יאכלו על ידי הצרכנים הראשונים, החומרים שהיו ביצרנים יעברו לגופם של הצרכנים הראשונים, ומהם לצרכנים השניונים, וכך הלאה בשרשרת המזון. היצרנים הם יצורים אוטוטרופיים, כמו שאמרנו, הם יוצרים חומרים אורגניים מחומרים אנאורגניים, ומכיוון שאנחנו מדברים פה על צמחים ואצות, אז בתהליך הפוטוסינתזה, תוך ניצול של אנרגיית אור. האורגניזמים ההטרוטרופיים לא יכולים ליצור חומרים אורגניים מחומרים אנאורגניים, ולכן הם חייבים לקבל אותם מבחוץ. זה לא אומר שהם לא יכולים ליצור חומרים אורגניים בכלל. ברור שהם כן יכולים. כל יצור, גם אוטוטרופי וגם הטרוטרופי, משתמש באבני בניין. היצורים ההטרוטרופיים זה אבני בניין שהגיעו מהמזון, הם קלטו מזון, עיכלו אותו, פרקו אותו לאבני בניין, אבני הבניין האלה חדרו לדם והגיעו לתאים. בתאים חומצות אמיניות, כן, אבני הבניין של החלבונים, משמשים ליצירת חלבונים. גם החומצה אמינית היא חומר אורגני וגם החלבון הוא חומר אורגני. החומצה אמינית היא בעצם אבן הבניין של החלבונים. כנ"ל ברקמות השומן, סוכרים הופכים לשומנים. אז כל יצור יכול ליצור חומר אורגני אחד מחומר אורגני אחר. הייחוד של האוטוטרופים הוא שהם יכולים ליצור חומרים אורגניים מחומרים אנאורגניים. זה הייחוד שלהם, ולכן הם בבסיס השרשרת, בגלל שכל החומרים האורגניים שהם יוצרים יעברו אחר כך בשרשרת המזון. אם נסתכל טוב בתרשים של שרשרות המזון, אנחנו רואים את החיצים. הנה החיצים. והנה חיצים להדגשה. הכיוון של החיצים הוא מאוד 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 חשוב, בגלל שהוא מסמל ממי למי עוברים החומרים האורגניים שאנחנו מדברים עליהם. בשרשרת המזון אנחנו לא מדברים על מי אוכל את מי, אלא להפך, ממי עוברים החומרים האורגניים אל מי, מהיצרנים אל הצרכנים הראשונים, מהצרכנים הראשונים לשניונים, וכך הלאה במעלה שרשרת המזון. ועכשיו נשאלת השאלה, איפה אנחנו נמקם את הדוב בשרשרת המזון שלנו? אז זה מאוד מאוד תלוי איזה סוג של דג הדוב טרף ומה הוא אכל קודם. אם הדג טרף דגים קטנים שניזונים מפלנקטון, אוקיי, מהאצות האלה שהן היצרניות, אז הדוב הוא יהיה צרכן שניוני. אבל אם הדוב טרף דג גדול יותר שניזון מדגים, אז הוא כבר יהיה צרכן שלישוני. מפה אנחנו לומדים שאותו יצור, אם הוא אוכל מגוון של אורגניזמים אחרים, הוא יכול להימצא בו זמנית במספר רמות בשרשרת המזון. זה לא נכון לקווי כל האורגניזמים, כי למשל אם אורגניזם אוכל רק צמחים, אז הוא תמיד יהיה צרכן ראשוני. אוקיי? אבל אם אורגניזם כמו הדוב יכול ליזון ממגוון, אז הוא
הוא יכול להימצא בכמה רמות בשרשרת המזון. שרשרת המזון היא דרך נוחה ופשוטה להציג את יחסי הטריפה בבית הגידול, אבל בבית הגידול בדרך כלל מתקיימות יותר משרשרת מזון אחת. זה למשל, אם אנחנו מסתכלים על הדוב, אז הוא אוכל דגים שאוכלים דגים אחרים, הוא אוכל דגים שאוכלים עצות, אוקיי? אז אם, אז, וחוץ מזה, חוץ מהדוב, יש עוד כמה אורגניזמים בבית הגידול, ולכן בבית הגידול, הבית הגידול מאופיין בקיום של מספר של שרשרות מזון, שמשולבות זו בזו, ומשפיעות אחת על השנייה. אם ניקח למשל לדוגמה את הקרנף, אז הקרנף במקרה הזה משתתף בלפחות שתי שרשרות מזון. אחת זו שהופיע עכשיו, והשנייה, אוקיי, בירוק. ואם אנחנו מסתכלים עכשיו על הנשר, אז הנשר ניזון, נשר משתתף בשתי שרשרות מזון, וכל אחד מהיצורים שהוא ניזון ממנו, גם הוא משפיע על עוד יצורים. אוקיי, אז מארג המזון בעצם מציג בצורה הרבה יותר מורכבת ונכונה את יחסי הטריפה שיש בבית הגידול. ככל ששרשרת המזון, שמארג המזון הוא יותר מורכב, כמו למשל מארג המזון שמופיע עכשיו לעומת הקודם, שהוא יותר פשוט, ככל שמארג המזון הוא יותר מורכב ומגוון המינים הוא יותר גדול, אם חל שינוי באחת האוכלוסיות בבית הגידול, אז השינוי הזה ישפיע פחות, בגלל שיצורים אחרים, אורגניזמים אחרים, יכולים לאזן את השינוי. אם אחד גדל, או אחד, אוכלוסייה אחת גדלה, או אוכלוסייה אחת קטנה, אם יש מגוון של אורגניזמים בבית הגידול, בית הגידול יצליח להתאזן הרבה יותר מהר, ובצורה יעילה יותר מאשר בית גידול שמגוון המינים שלו יותר קטן, וזו החשיבות, אחת מהחשיבויות הגדולות של מגוון המינים במערכות האקולוגיות. ועכשיו שוב, קחו כמה רגעים לחשוב על מה הקשר בין שני התרשימים האלה. אז כדי למצוא את הקשר בין שני התרשימים, אנחנו צריכים להגדיר את המושג ביומסה. ביומסה זה כמות החומר האורגני שמרכיבה את האורגניזם. אז אם אנחנו נמדוד את הביומסה של כל חוליה בנפרד, וכן, את כמות החומר האורגני שמרכיבה את כל היצורים באותה חוליה, ואנחנו נסדר את הערכים לפי הסדר, יצרנים, צרכנים וכדומה, זה מה שנקבל, אוקיי? זו הביומסה של כל היצרנים בבית הגידול, הביומסה של של כל הצרכנים הראשונים בבית הגידול, באותו בית גידול, של הצרכנים השניונים ושל טורפי העל. מתקבלת צורת פירמידה. זה אומר שהביומסה של כל של כל היצרנים היא גדולה יותר מהביומסה של הצרכנים הראשונים, ושל הצרכנים הראשונים היא גדולה יותר מהביומסה של הצרכנים השניונים, וכך הלאה. ולמה זה ככה? זה בגלל שכשנגיד צרכנים ניזונים מצמחים, אז הם קודם כל קולטים את הצמחים לתוך מערכת העיכול שלהם, שהיא עדיין הסביבה החיצונית, אוקיי? בתוך גופם, אבל הסביבה החיצונית, הם מעכלים את החומר שמחלו, אבל לא הכל מתעכל. למשל תאית, תאית זה חומר שרוב האורגניזמים החיים לא יכולים לעכל. אז כל החומרים האלה, וגם לא תמיד יש, לא תמיד הכל מתעכל בצורה יעילה, ולכן כל החומרים שלא נעכלו, מופרשים לסביבה. הם לא הופכים להיות חלק מהביומסה של הצרכנים הראשונים. מהחומרים שכן נעכלו, אז החומרים האלה נספגים לדם, כן, כי הם יחידות מבנה, הם יכולות לספק לדם, ומגיעים
היחידות המבנה האלה מגיעות לתאים. בתאים הם מנוצלים לשתי מטרות עיקריות. אחת זה הפקת אנרגיה, והשנייה זה בניית הגוף. בתהליך הפקת האנרגיה, החומרים האורגניים מתפרקים לחומרים אנאורגניים, פחמנות דו-חמצני ומים, ומשתחררת אנרגיה. האנרגיה הזו מנוצלת ליצירת ATP, שדרוש להפעלת כל התהליכים המטבוליים בתאים, וחלק גדול ממנה משתחרר לסביבה בצורת חום. בצד השמאלי של התרשים אנחנו רואים כאן את החום שנפלט מכל אחת מהחוליות כתוצאה מהנשימה תאית. וזה רוב האנרגיה. רוב החומרים האורגניים שאנחנו סופגים לתוך הגוף שלנו משמשים את התאים להפקת אנרגיה. רק חלק קטן מהם מנוצל לבניית הגוף, לבניית חלבונים, שומנים, פוספוליפידים, שהם ירכיבו את התאים, יאפשרו לתאים ליצור תאים אחרים, אוקיי? ולהיות חלק מהביומסה של הגוף. אם אנחנו מסתכלים על הערכים שמופיעים מימין, אז אנחנו רואים שמכל הביומסה שהיצרנים יצרו בתהליך הפוטוסינתזה, רק 10% הופך להיות חלק מהביומסה של הצרכנים הראשונים. 90% השתחרר לסביבה, אוקיי? נוצל ליצירת ATP והשתחרר לסביבה בצורה של חום. אז כשאנחנו עוברים מרמה אחת לרמה אחרת, אתם רואים שכל פעם 90% מהחומרים האורגניים בעצם מנוצלים ליצירת אנרגיה, לא הופכים להיות חלק מהביומסה של האורגניזמים, ולכן לא עוברים הלאה במארג המזון. ו-10% כן עובר. ה-10% יעבור לחוליה הבאה ולחוליה הבאה, אבל כל פעם יש עיבוד במרכאות של אנרגיה, ולכן בבתי גידול בדרך כלל יש רק 3-4 חוליות, בבתי גידול מאוד עשירים יכולות להיות 5, וזה כי בחוליה האחרונה לא נותרים מספיק חומרים אורגניים כחוליה, כן? ככל האוכלוסיות ביחד, כדי להחזיק עוד חוליה מעליהם. אין מספיק חומרים כדי גם לבנות את הגוף של עוד חוליה וגם שהם יפיקו מספיק אנרגיה כדי לפעול. הערה נוספת היא החומרים האלה שהופרשו מהגופים של הצרכנים, וגם כל החלקים המתים שהם גם לא הופכים להיות חלק מהביומסה של החוליה הבאה, והם מתפרקים על ידי המפרקים. זה לא חומרים שהלכו לאיבוד לגמרי, החומרים האלה מתפרקים על ידי המפרקים, גם הם מבצעים נשימה תאית, כמו שאתם רואים, הם גם פולטים חום, אבל המפרקים מפרקים אותם לחומרים אנאורגניים שהם יכולים לגזור ולשמש את היצרנים ליצור עוד חומרים אורגניים ולהמשיך את השרשרת, להמשיך את כל את הקיום של כל כל מארג המזון בבית הגידול. אז הגענו לסוף השיעור, ויש כמה פעילויות לתרגול, למשל, ואתם יכולים להתייעץ אחד עם השני או עם המורים שלכם, למשל להסביר את התרשים. בתרשים הזה יש כמה דברים חדשים שצריך לתת עליהם את הדעת, למשל מדוע הם החליטו למקם את המפרקים בתחתית שרשרת בתחתית הפירמידה ולא כמו קודם. אוקיי? קודם הם היו בצד, עכשיו הם בתחתית הפירמידה. פה למשל הגודל של כל חוליה הוא מאוד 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 שונה, אוקיי, וגם לתת את הדעת למה הם החליטו שהשמש משפיעה על כל הקוליות ולא רק על הצמחים. פעילות נוספת היא שאלות מתוך בחינות הבגרות, אוקיי?